ערב שבת שלום, חברים יקרים, אנחנו שבת פרשת נוח. נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו. אומרים חכמים, בדורותיו הוא רק היה צדיק. אבל אם הוא היה בדורו של אברהם, הוא לא היה כל כך נחשב. אז מה ההבדל בין נוח לבין אברהם? בחסידות הדבר הזה מוכר כביטוי, נוח היה צדיק, אבל נקרא צדיק בפרווה. מה זה צדיק בפרווה? זה עכשיו שאם יש נגיד חדר ויש בו הרבה מאוד אנשים, ולהרבה מאוד אנשים קר. אז מי שקר לו, הצדיק הולך ושם לעצמו מעיל פרווה, ועכשיו חם לו. זה סוג אחד של בן אדם, שהוא דואג לעצמו. יש מישהו אחר, שכשהוא רואה שלכולם קר, הוא לא הולך להביא לעצמו מעיל. הוא מפעיל חימום, הוא הולך ודואג שגם לא יהיה חם, אבל גם לכולם יהיה חם. זה ההבדל בין נוח לבין אברהם. נוח כשרואה את המצב בעולם, בונה תיבה ומציל את עצמו. בזכות זה העולם גם ניצל וממשיך הלאה. אבל אברהם כשרואה את הרוע שיש מסביבו, מתפלל על אנשי סדום, מנסה לשנות את העולם, לא רק דואג לעצמו שהוא יהיה טוב, אלא דואג לכל מי שמסביבו שיהפוך להיות טוב. מה זה אומר לענייננו ולחיינו? אתה צמא נגיד עכשיו בחדר אוכל, אז אתה יכול להביא לעצמך איזה כוס מים או כוס מיץ. אתה יכול להביא כאן לכל השולחן. ואם בדרגות יותר גבוהות, אז אם עכשיו יש איזה מצב קשה, אז האם אתה מחלץ רק את עצמך, או אתה עוזר לעוד אנשים להיחלץ ממציאויות לא פשוטות. אלה הימים שבהם אנחנו נמצאים, אנחנו פוגשים אנשים עם גבורה אלאית שדואגים לא לעצמם, דואגים לעם שלנו. שנזכה להיות ספוגים מהאור המיוחד הזה של אברהם אבינו, אבל ממשיכי דרכו פה, בתוך האנשים שנמצאים מסביבנו. שנזכה להיות אנשים כלליים שדואגים לתקן את העולם. שבת שלום לכולם.